מקום קראנצ'ים, כאן קראנצ'י, והיום אנחנו בעוד סרטון ספייסי עם רילוי עוד פעם, איזה כיף. אמרי, אתה יודע שיש פה מישהו שמתחיל להיות גדול, אבל הוא עושה לו גם מהירות, אבל אנחנו מקסימום לעקוף אותו. אתם יודעים שאני קניתי פה משהו ברובקס, והסתכלו, טן דדדן דדן, הוא בכלל לא כן. ואני יכול להגיע. אמרי, תקרא בן אדם גדול שכזה. ראיתי אותך. מוכנים? אני הולך להגיע לבניין הלבן בקפיצה. דדן דדן דדן. אמרי, אני לא יכול להיות כל כך גבוה. בגלל שקניתי משהו ברובקס שיעזור לי, אבל אתה לא. כי אין לך רובקס. לי רובקס. כי ככה, תקשיבו, אפילו אתם הצופים, לא לשאול אותי אם אפשר תרומת רובקס. לא לשאול אותי. ההורים שלי תרמו לי את זה. אם זה יהיה תרומה של מישהו שזה לא מההורים שלי, שזה מישהו שאני לא מכיר, תרומה של מישהו. בוא נביא כחול, אתה חייב לראות את זה. טוב, אני אבוא. אם זה רובקס לא מההורים שלי, אז אפשר. אתה יכול לבוא אליי כבר? בבניין כחול. לא בגג. לא בגג. אני כאן. הנה אתה. ראיתי אותך רגע. סכן, אני תקוע כאן. תופס אותך. תופס אותך. לא, אני תופס אותך. איה. תיזהר, אתה הולך לקפצו פתאום. איה. אופסי. שכחתי שאני קופת כזה גבוה. איה. אני צריך את רובקס, אין לי. זה אתה? זני, לא אני מנסה לתפוס אותך ולהוריד אותך משמה. מה שאני קופץ כזה גבוה? מה, כל הסרטון ננסה להציל את אמרי לוי? כל הסרטון ננסה להציל את אמרי. פשוט יצאתי. יצאת? כן. סוף סוף. אני רוצה לתקוד את עצמי. אמרי, אתה זוכר שעשינו ככה קרב? איך עשינו ככה קרב? ואיך ניצחתי את רובלוקס? איך ברול סטארס ניצחו את רובלוקס? איך ניצחתי אותך שאתה עם רובלוקס? כי אני קופץ כזה גם, אמרי תפסתי וזה איפותי מהמפה. קפיצה ענקית. אני כזה הייתי. אני צריך לכל עכשיו מהתחלה. 99 רובקס 99 רובקס עולה 99 רובקס עולה מכונית רכב. עולה רכב. אל תקנה. אני לא קונה, אני משאיר לי 205. אני משאיר לי את הרובקס שלי, ואני גם קניתי משהו מטורף. ואם אתם שמתם לב שאני לא... 5 רובקס. אם אתם שמתם לב...
אתם שמתם לב שהמכנס שלי שונה, זה בגלל שמצאתי את המכנס הנכון לסקין. וואי! לא עוד 5 דקות. מה אתם אמרי, מה אתה אומר? לעשות את הסרטון הזה 20 דקות? הוא לא יכול לדעת אם אתה... לא. אני אעשה את הסרטון הזה 20 דקות. אמרי, אבל אתה לא שלוחת בלחיצות שהקפיצה זה פשוט יש פה מישהו ענק! סוף סוף! סוף סוף מה? יש פה מישהו ענק סוף סוף! או סוף סוף הוא גם קופץ בדיוק מה שצריך. אתה מצליח קצת. וגם יש פה מישהו ענק בשמיים. אני יודע, אבל הוא לא מספיק ענקי. אוי לי, אני נתקעתי במדרגות הכי גבוה. הנה הבן אדם הגבוה הזה, תציק לו אמרי. אנחנו עושים את הסרטון הזה 20 דקות. הסרטון הזה יהיה... אוי! יצאתי מהמפה! לא! יצאתי מהמפה אמרי, נו באמת! אמרי, אני יצאתי מהמפה! איבדתי הכל, לא! אני חייב לקפוץ גבוה עוד פעם, לפחות שאני זה. תהיה גבוה? לא, לפחות שהקפיצה שלי תהיה עד הבניין הכחול. הסרטון הזה יהיה 20 דקות בגלל שכבר תכף זה. הנה בן אדם הגדול! מה הוא עושה? מה הוא עושה? צריך עוד. אז הסרטון הזה יהיה 20 דקות בגלל שאני לא יכול, בגלל שנפלתי מהמפה. אם נתתי לו בוקס לביצים לבן אדם הנקיסטי ואני נתת פה, וואו, יפתח אותו כדי גבוה. יש פה מישהו שהוא ספיידרמן, אחי. אתם רוצים ספיידרמן? ספיידרמן מה? או סקין. או מישהו הנקיסטי בחוצה של ספיידרמן. ועוד מישהו הנקיסטי עליו, בום. אתה לא מרוויח לספיידרמן. אז אם הוא יכול להבין על האיש הגדול שהוא ספיידרמן, בגלל שאנחנו מביאים ספיידרמן. טוב, אנחנו נשמור על האיש של הספיידרמן, אבל אנחנו נלחם על האיש שהוא לא ספיידרמן. הנה, הוא באמת ספיידרמן! הוא באמת ספיידרמן, הוא עם החליפה שלו. אני יודע, אני שומר עליו. מהבן אדם הנקיסט השני. אני שומר על ספיידרמן. יאללה, אני כבר טוב. הנה! הסרטון הזה יהיה 20 דקות לצע... אוו! עפתי מהמפה! אאוץ'! לא! ספיידרמן, זהר, אתה יכול להילחם נגד הגדול צ'יק שדרך עליך, בום! לא, אני חושב שאני יכול לחזור למפה בחזרה עם הצ'יק שלי. וואו, לא, הצ'יק שלי נכון, אבל אני לא רוצה לבזבז אותו כמה מהירות לקפיצה בטורפים. אני חושב שזה בדיוק אבל אני חייב. קבל את זה, אדון! קבל את זה! אדון הנקיסטי, ספיידרמן, לא! אל תלחם נגדו! אני פה! הצ'יט שלי רק עובד! אני חייב לעשות את הצ'יט. נו צ'יטי! זה חייב לעבוד. וואו, ספיידרמן! ספיידרמן, ראיתי אותו! הצ'יט שלי עבד!
יופי. לא בזבזתי את כל המהירות שלי. זה הקפיצה. וואו, יש פה מישהו שנלחם. לא, ספיידרמן, עוד פעם. ספיידרמן מת. אמרי, אתה יודע, איפה אתה בכלל? כן, ואני הרגע ראיתי שספיידרמן מת. אוי לי! אז יש הגדול. אז איפה הגדול שלך שלי? אוי לי, העיף אותי מהמפה. אמרי, תעשה את הצ'יטה שלי. אני מנסה, אבל לא יודע לאן אני הולך. פשוט, מתי שאתה מתמתח, תצא עוד פעם גוף ישר ועוד פעם גוף ישר ועוד פעם גוף ישר עד שאתה מגיע. אין לי מה לעשות. תצא את מה שאמרתי. פשוט מתתי, אין לי מה לעשות. אני אלחם בכוחות. עבדתי לכם בכוחות שלי. אני אלחם בכוחות המהירות. כוחות המהירות, תבואו אליי. כוחות הפלאש. כוחות הבוקס. פבים. מה? עוד קצת. אוי אליי. יש לנו את זה. אני מספיק חזק. וואו! ראית מה קרה רגע? איה. אני עשיתי את זה. בום. בום, אנחנו נוקמים בכולם. סוף הסרטון של נלחמים נגד ענקים. פצ'או. קינדה. וואשקו. פואקוואקיאצ'ו. וואשקו. פונק. אוצ'י. איפה אתם במפה ועכשיו יש לי צ'יט. הנה היא. איה. הצ'יט שלי יבון. איך זה לי אחוז? כמה אחוז יש לך? 5. אוי לי, עוד באמצע סרטון. טוב, אז אמרי, תודה שהשתתפת בסרטון שלנו היום. וביי. אז אנחנו נעשה את זה בינתיים לבד. נתראה בסרטון הבא עם אמרי לוי. תגיד. טוב, אז אמרי לוי ניתק. אז בוא נציג קצת. עוד 7 דקות לאנשים ענקים. יודעים מה? זה הסרטון שלנו להיום. מקווה מאוד שנהנתם. ויאללה ביי.